יש אנשים עם ראש על הכתפיים, אני אישית מעדיף אותו על הכרית. כשהחיים יעברו מול העיניים לא רוצה להתבאס על התסריט. הם הולכים עם הזרם, אני מעדיף לחיות את היום. מה יש לי לחפש בגן עדנים, כל הכוסיות הולכות לגיהנום. הם מטיפים על השכלה, מסגרות מכניסות לבלבלה. בלי נשמה, הכל מסחרה. תשמע, דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע רק היי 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 היי. בתיכון לא תהיה אקדמאי, לא תהיה אקדמאי, לא תהיה לך עבודה, לא תהיה לך עבודה, לא יהיה לך כסף, אם לא יהיה לך כסף אז לא תהיה לך אישה, לא תהיה לך אישה, לא יהיה לך ילד, אם לא יהיה לך ילד אז לא תהיה לך שמחה. אבל אתם רצים רחוק מדי, ואני חושב קוסומו איזה כיף להיות חי. שאני לא בשיעור, החיים שלהם מספר בשבילי הם ציור. שם לי ווליום, מכבה את הזמן, את המתמטיקה למדתי מהכסף באולפן. והם רואים אותי טיפש, מנסים לבוא נגד אנשים בחליפות, לא מבינים שזה רק בגד. ואני לא גאון, פשוט חי את החיים שלי הכי נכון. לא מתאים לי בוס בעבודה, שעון על היד, למה מה קרה? לא תמצא אותי קשור בעניבה, אני לא כזה, לא בקטע שלי להיות כלבה. אולי שבוע, אולי שבועיים, אולי אני אשוט לי על המים. אולי אחיה כך, אולי שנתיים, אולי אקח לי חופש בינתיים. דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. תלמד בתיכון, לא תהיה אקדמאי, לא תהיה אקדמאי, לא תהיה לך עבודה, לא תהיה לך עבודה, לא יהיה לך כסף, אם לא יהיה לך כסף אז לא תהיה לך אישה, לא תהיה לך אישה, לא יהיה לך ילד, אם לא יהיה לך ילד אז לא תהיה לך שמחה. אבל אתם רצים רחוק מדי, ואני חושב קוסומו איזה כיף להיות חי.